יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, שלום. שלום. טוב, צריך להגיד שאנחנו נפגשים כאן בימים לא פשוטים. עזוב את הפוליטי, אני מדברת על המועקה שכל אחד מסתובב איתה, גם רגע לפני פגרה, וגם בכלל האווירה הלאומית היא לא משהו. יש איזה עצב יסודי. קשה להסביר אותו. אתמול פגשתי איזו קבוצה של חברי קונגרס אמריקאים. עכשיו, איך מסבירים עצב? אז בסוף אמרתי להם שהדבר הכי עצוב בעולם זה אופטימיסט מדוכא. שזה קצת מצבי, אני אופטימיסט מדוכא, טיפה, לא מאוד מדוכא, אני בן אדם של המעשה, אבל כן. דקה לפני שהתחלנו להקליט, דיברנו דווקא על רגע האופטימי שהיה לך השבוע, כן. הפכת לסבא. הפכתי לסבא, כן. איך זה נראה? זה התאהבות מיידית, ואמרתי לך, ואני חוזר על זה בשידור, אני מיד זרקתי הצידה את הילדים, אני לא אוהב אותם יותר, אני אוהב רק אותה. היא מאוד מוצאת חן. היא בת 5 ימים. 5, כן, היום השישי. ואתה מצליח להיות מעורב? עוד דקה, הם זורקים אותי מהשכונה, הם מציבים מחסומים בשכונה כדי שסבא יפסיק להגיע. אתה פשוט מגיע כל יום. כן. טוב, בוא נחזור רגע לרגע פחות אופטימי, אפרופו האווירה הקשה שתיארנו. בסוף אנחנו כולנו חיים פה עדיין בטראומת ה-7 באוקטובר. כן. מחזירה אותך רגע לבוקר הזה, איפה זה תופס אותך? בבית אני מתעורר מהאזעקות. אני רואה כשאני מתעורר אני רואה שהיו כמה טלפונים שחיפשו אותי. אנחנו מדברים על 6:30 בבוקר. כן. ואז המחשבה הראשונה שלי זה יעלי אצלנו. יעלי ביתי, שהיא ילדה, לא ילדה, אישה צעירה עם צרכים מיוחדים. בגלל שזה שבת היא ישנה אצלנו. ואני אומר איפה היא, ואני הולך לחדר שלה והיא לא שם. יש אזעקות ואז אני הולך למטבח ויושבת עם אוזניות. ואני אומר לה, יעלי, אנחנו צריכים לרדת למקלט, שזה מסובך, כי יעלי לא מדברת, ואין לי מילים להסביר לה מה קורה. במקביל, אני נזכר יש לי הבטחה בבית. אז זה חבר'ה צעירים, אני אומרת, הבוטקה לא יגן עליהם, אז צריך להכניס גם אותם. ואני מבין שאני לא יכול עכשיו להגיד לה, יעלי, בואי, כי זה רק ילחיץ אותי יותר. אז אני מתיישב מולה, אזעקות ברקע, ואני אומר לה, יעלי, אנחנו צריכים לרדת ביחד למקלט, לא לפחד, הכל יהיה בסדר, רק בוא איתי וזה, והיא קמה ובא איתי. עכשיו, המקלט הוא גם חדר העבודה שלי. אז אני מתחיל משם להרים טלפונים, לנסות להבין מה קורה. זה לא דבר רגיל שמתעוררים בתל אביב להזעקה, ויש לך איזה הקשר לדבר, או שאתה כמוני, כשאני התעוררתי בבוקר ב6:30 בבוקר? כמוך, כמו הרמטכ"ל, שר הביטחון, ראש אמ"ן וכל מדינת ישראל. אבל אני כן אומר לעצמי, זה עזה. זה כיף, זה עוצמות של עזה. ואז אני, בשלב מסוים, יש לא הכל מסודר, את יודעת, בגלל שזה שערה ובוקר וזה, אבל שני דברים קורים, אני לא יודע להגיד לך מה קודם. אחד זה לי בסלון מול הטלוויזיה, אומרת לי, יש כבר 40 הרוגים. זה נורא, אני אומר לי, הולך להיות הרבה יותר מ-40 הרוגים. אתה מבין את זה ישר, כשאנחנו בקטסטרופה. את זה אני מבין. והדבר השני, מצלצלת אליי דבי ביטון. דבי ביטון, חברת הכנסת דבי ביטון, היא תושבת שדרות. הבית שלה הוא מאחורי תחנת המשטרה. והיא לוחשת. היא אומרת, יאיר, יורים לי ליד הבית. ואני אומר לה, דבי, יהיה בסדר, הכל זה. ואני נשאר איתה על הקו. אתה מבין מה היא מתארת לך? זה הרי נשמע סיפור... זה הרגע שאני מבין שזה הרבה יותר גדול ממה שמישהו חושב. יש מחבלים, כאילו, מה אני מבין? אני מבין שדברים קורים במקביל. זאת אומרת, יש גם מחבלים שהגיעו עד שדרות, וגם טילים, זאת אומרת, זו פעולה גדולה. 9:30 בבוקר בערך, אני כבר אחרי סבב טלפונים, ואנחנו מוציאים הודעה מטעם כל האופוזיציה, כראש האופוזיציה, שאומרת, אנחנו נתמוך בכל פעולה. עכשיו הכל מאוד כאוטי, ואני אומר לעצמי, התפקיד שלך במצב כזה זה לעשות סדר לסביבתך. אני עושה... למרות שאני מניחה שאתה מבוהל בעצמך, אני לא חושבת שהיה בן אדם בישראל שלא היה בהלם ממה שאנחנו שומעים ורואים.
כן, זה מין שילוב של זה אני לא יודע אם מבוהל זה המילה. זה לא בגלל, לא משחק אותה גיבור, אלא יש משהו, אני בתוך מצבים כאלה כבר יותר מעשור, אני הייתי חבר קבינט בצוק איתן, ואתה מלמד את עצמך, יש לזה ביטוי באנגלית, אין לזה מילה מדויקת בעברית, זה נקרא compartmentization, זה היכולת לשים את הרגשות במגירה, זה מקומפרטמנט, מגירה באנגלית. לשים את הרגשות במגירה ולהגיד, תהיה עכשיו תפקודי, זו המשימה. אני כן, עכשיו יש אגף אצלי בפעולה ובלב שעושה כל הזמן מתעסק עם יעלי. עם זה שהיא לא תפחד ואיך להסביר לה ומה... זה גם מחבר אותך, כי אז יעלי שלא מבינה ודבי שבסדרות, ודבי דואגת לילדות שלה, דבי יש לה 2 בנות עיוורות. ואחת מהן גרה בנחל עוז. אז היא כבר, היא משייטת בשיחות איתי בין הפחד של זה שיורים לה ליד הבית לבין הפחד על הבנות, שאחת מהן לא עונה לה. ואז מצלצלת עוד חברה שלנו, אפרת, מנתיב העשרה. וכמו כל בית בישראל, אנחנו הופכים להיות איזה סוג של חמל, כי אני גם רוצה לדעת שאחותי והאחייניות שלי בסדר, ואז אמא שלי לא עונה לי איזה חצי שעה, אמא שלי בת 89. תשרוד את כולנו, שלא יהיה טעות. חדה קטר, אומרת לי, לך תתעסק במה שחשוב. בצהריים אני עושה שיחת ועידה גדולה. זה מעניין, אני לא בטוח כמה התעסקנו בזה, אפילו את ואני שמדברים על התקופה, ואני אומר להם, תקשיבו, אני רוצה לעשות מאמץ להקים משהו יותר מהר ממשלת אחדות. כבר בצהריים אתה אומר את זה. אני אומר את זה בשיחת ועידה עם הצוות. שלך, של יש עתיד. כן, הנהלה הבחירה. ואני אומר להם, כי בשלב מסוים ברור שאני הולך לפגוש את נתניהו, ואני אומר להם, אני הולך להציע לו את זה. סתם, בגלל שבסוף לא נכנסתי לממשלה, אז אף אחד לא זוכר שאני הראשון שהציע את ממשלת האחדות הזו. ואנחנו מנהלים דיון, ואני אומר להם, תראי, צריך להוציא משם את בן גביר וסמוטריץ', כי עם המטורפים האלה לא נוכל לנהל מלחמה, וזה הולך למלחמה. זה לא מבצע, זה לא זה, אנחנו בתוך מלחמה. ואני מקיים עוד דיון אחד עם המזכיר הצבאי, על הזירות הנוספות. אני שואל, כאילו, זה בעצם התייעצות. הם גם בתוך עצמם, דברים התארגנו יותר מאוחר, אבל היה שלב שבו בתוך לשכת ראש הממשלה ובדרגים הבכירים של הצבא, הם פשוט אמרו, אוקיי, מי מנוסה ואפשר לדבר איתו? אז היה איזה מין סבב טלפונים כזה, של בעלי השיער הלבן, שאומרים מה צריך לקרות. ואני אומר להם, צריך לזכור שאתם לא יכולים להוריד את כל הכוחות לעזה, צריך להשאיר מה שיותר כוחות שאפשר בנסיבות האלה בצפון. בינתיים מתחיל לעלות הסיפור של נובה. אנשים אומרים, תדעו, היה שם, זה לא רק היישובים, יש איזה פסטיבל מוזיקה, כנראה קוראים שם דברים נוראים. זה הכל, אני חושב שסידרנו לעצמנו את היום הזה בדיעבד, בשלב הזה זה הכל שברירי מידע ושמועה וסיפור, זה לא דברים קוהרנטיים עדיין. אחר הצהריים, אני הולך לפגוש את נתניהו בקריה בתל אביב. הוא מתקשר אליך? המזכיר הצבאי תאם את הפגישה. ואנחנו יושבים, אני לא יכול להגיד לך, אני מניח שזו השאלה, אני לא יכול להגיד לך איך הוא היה, כי זה לא הוגן. אתה יודע, אני רק יכולה לשער, וגם ממה ששמעתי, שהוא היה בהלם. זו הגדרה טובה. ראית בן אדם בהלם. שלא מבין איך זה קרה לנו, צריך להגיד, גם אני הייתי בביתי בהלם, ולא מבינה איך זה קרה לנו. מדינה שלמה בהלם, זה סותר את כל מה שאמרנו לעצמנו על עצמנו. ואני אומר לו, תקשיב, זה הולך להיות גדול, זה הולך להיות ארוך, זה מחייב איזה איחוד כוחות, כל המריבות הישנות צריכות לעוף מהחלון, אבל את הדבר הזה צריך לעשות מסודר, ואי אפשר, המטורפים לא יכולים להיות חלק מזה. ועל זה הוא אומר לי לא. במקום. במקום. והיות ואנחנו גם זו סיטואציה לחוצה, גם אנחנו מכירים אחד את השני המון שנים וטוב מאוד, אני יודע מתי זה לא מעניין אותו משהו.
בזה האינסטינקט הפוליטי שלו עוד היה. זאת אומרת, היה ברור לגמרי שאין על מה לדבר, עברנו על נושאים אחרים. זה אפילו, בדרך כלל, כשאתה מדבר על משהו שאינו ביטחון נטו, אני מבקש מהמזכיר הצבאי לצאת. פה אפילו לא הספקנו, היה כל כך ברור שאין על מה לדבר. יצאתי משם, אני זוכר שציצלתי לצחי הנגבי, ואמרתי, אני רוצה לעדכן אותך על השיחה עם ראש הממשלה, שיהיה אצלך ברקורד, ואמרתי לו הכל, גם את החלקים הביטחוניים, השיחה שרובה היה כמובן מה עושים. אבל גם אמרתי לו את החלק הפוליטי, אמרתי לו, צחי, אני חושב שאתם עושים טעות מסוכנת. אתם תהיו כל הזמן עבדים של הפוליטי, אם לא יהיה לכם ממשלה שהיא ממשלת מרכז. או לא של המרכז כמו פוליטי, אלא של המרכז הישראלי, של המיינסטרים הישראלי. חזרתי הביתה, ששל יורי הגיע מתישהו. עכשיו, כל זה מוקף בזה שאני עושה מה שעושה כל ישראלי. וזה מדבר עם אמא שלי, מדבר עם הילדים שלי, מדבר עם אחותי, מדבר עם האחיינית שלי. כולנו עשינו אותו סבב טלפונים אינסופי וטלוויזיה כל הזמן ברקע. אצלי בבית, אני לא יודע איך זה אצלך, אני יודע שרוב הבתים הישראלים במילא הטלוויזיה פתוחה כל הזמן ברקע. אצלי לא. תמיד אמרתי, חבר'ה, בואו בסוף, בגלל העבודה שלי עדיף שלא יהיה, כאילו, לא תהיה כל הזמן טלוויזיה פתוחה, אבל ביממה הזו כמובן כל הזמן מהמסך נופלים עלינו אסונות בקצב ובעוצמות אבל ואז אני רוצה לתעכב רגע על העובדה שאתה פועל באופן די מתוכנת עם רגש בצד, כי מגיע רגע שאנחנו רואים את מספר ההרוגים, שאנחנו מבינים את ממדי האסון, שאנחנו רואים עד כמה לא היה צבא, לא היה מי שיגן, אנשים חוצים את הגבול באין מפריע, ישראלים פשוט מטיילים עם תינוקות. אתה לא תופס את הראש ומתחיל להיות חרד למה שעוד יכול לקרות? כי היה רגע כזה שאני אמרתי לאן זה עוד יגיע. נכון. אני לא תופס את הראש, אני כן חרד ממה עוד יכול לקרות, אבל זה היה ממוקד, כי אתה יודע, אתה יודע מה עוד יכול לקרות. איזה עוצמות יש לחיזבאללה, מה יכולה להיות מידת המעורבות האיראנית, מה זה אומר על הגבול הסורי. זה שנים של עיסוק בנושאים האלה. אני אז חשבתי עכשיו גם צריך לזכור, כל תוכניות הפינוי, אני מכיר אותן. וידעתי שתהיה דילמה מה יופעל ומה לא יופעל. אני חשבתי אז, ולשמחתי התבדיתי, שזה עלול להיות מלווה בהתפרצות חזקה מאוד באיו"ש, ואפילו במזרח ירושלים. זה לא קרה. לא שזה... אני רוצה להתעכב על זה רגע, ולהחזיר אותך שנייה לערב יום כיפור. אתה מפרסם וידאו, חריג מאוד. אני לא זוכרת מתי אתה מפרסם שירות לציבור, ומטריע מפני איזשהו מצב ביטחוני. ייקח אותי ממש לשנייה שאתה מחליט להקליט וידאו כזה. אנחנו לפני שמחת תורה, אתה אומר אזרחי ישראל, אני מבקש להטריע מפני הידרדרות אלימה ומסוכנת שעלולה פה להגיע. אני ממש זוכרת את המילים מדויקות. נכון. למה אתה עושה את זה? כי אני רואה את החומר המודיעיני. יש לי פגישת עדכון אצל ראש הממשלה, מזכיר הצבאי פורס לי את הסיטואציה כמו שהם מבינים אותה, והאנטנה עולה. אני הולך משם לוועדת חוץ וביטחון. כראש אופוזיציה, אתה יכול לראות את החומרים, מה שנקרא החומרים השחורים של ועדת חוץ וביטחון. זה לא החומרים של מליאת הוועדה, זה חומרים של ועדת המשנה למודיעין, שהייתי חבר בה הרבה שנים. ואני יושב פשוט כמה שעות טובות, וקורא וקורא וקורא, ולאט לאט מתחילה להצטער לי תמונה, אני אומר, זה הולך להתפוצץ. במיידי? אתה מבין שזה מתפוצץ מיידי? כן, כן. אני יוצא משם, אני עושה שיחת ועידה עם ניב שנמצא פה מאחורי הזכוכית, ועם כל צוות, דווקא צוות תקשורת. אני אומר להם, תקשיבו, אני רוצה לעשות מסיבת עיתונאים להתריע מהתפוצצות. אבל אנחנו מדברים על רגע שבכל מערכת הביטחון אומרת חמאס מורתע, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון אומר שלא ידע משום דבר, ראש הממשלה יודע שלא, ואתה יוצא משם ורוצה לכנס מסיבת עיתונאים ולהטריע. כן, והצוות שלי שיודע בדיוק את מה שאת תיארת עכשיו, אומר לי, השתגעת? א', זה לא מעניין אף אחד, אנחנו בתוך הפיכה משטרית, אתה תחטוף משני הצדדים. השמאלנים יגידו
שאתה לא מתעסק במה שחשוב, שזה הפיכה המשטרית. הממשלה תגיד שאתה לא יודע על מה אתה מדבר, זה פשוט לא מסיבת עיתונאים שצריך לעשות. ואני אומר להם, אני לא עושה את זה הרבה, אני עושה לכם עכשיו, אני כופה את דעתי, אני מודיע לכם, תארגנו מסיבת עיתונאים, ירצו לבוא, יבואו, לא ירצו, לא יבואו, אבל זה חובתי להתריע אם אני יודע שהולך לקרות משהו. ולזכותם יאמר שלמרות, את יודעת, לפעמים כשאנשים יש להם התנגדות פנימית, אז הביצוע הוא כושל לפעמים. לא כושל, אבל פחות נלהב. אבל שלחתי להם טקסט. הוויכוח היחיד היה זה שהם אמרו לי, ביקשתי מהם רשות לספר את זה והם אישרו לי. זה שאני בטקסט המקורי כתבתי, הולכים להיות 100 הרוגים. ואמרו לי, תשמע, אתה לא יכול דקה לפני חג להגיד לאנשים יהיו 100 הרוגים, אנחנו גם יום כיפור, ויום כיפור זה מלחמת יום כיפור, זה כבר מורבידי מדי, תוריד את המשפט הזה, והורדתי אותו. והשארתי את ההזרה, כמו שאת ציטטת אותה. אני אומר, זה היה מושתת חומר מודיעיני, וזה חלק מהעובדה שהסיבה שנתפסנו לא מוכנים, היא לא בגלל שלא היה מודיעין, אלא בגלל שלא קראו נכון את המודיעין. לא, זאת אומרת, זה באמת טעות של קונספציה ולא טעות של איסוף מידע. במודיעין יש איסוף מידע. ויכול להיות שהטעות הייתה כי חשבנו, או יותר נכון, ההתפרצות דיברה על יהודה ושומרון ודווקא לא על עזה, שעזה חשבנו שהכל שם רגוע וחמאס מורתע? תראי, א', אני במסיבת עיתונאים הזאת מדבר גם על עזה. אני אומר יהודה ושומרון ואני אומר ועזה. כן התחילו שם ריצות אל הגדר, חזרו לבלוני נפץ. זאת אומרת, היה ברור שגם שם מתלקח משהו. כל זה היה. אבל כמו שקרה, יותר, לא המון, אבל קרה לא פעם אחת בהיסטוריה של צבאות ושל ממשלות, כשיש לך איזה רעיון מסדר מאוד מאוד חזק, אז אתה מזיז הצידה את כל האינפורמציה שלו מתארגנת איתו. אני חושב שאחת הסיבות שזיהיתי את זה, זה מפני שאף פעם לא האמנתי כל כך ברעיון. אני לוקח אותך 2 קודם. אני שר החוץ, ואני הולך לרייכמן, יש כנס טרור, ואני מציג שם תוכנית שאני קורא לה כלכלת תמורת ביטחון, שבה אני אומר, חבר'ה, תשמעו, אי אפשר להמשיך ככה עם עזה. הרעיון הזה של לסמוך על החמאס הוא לא נכון, אנחנו צריכים לחזק את הרשות, ולבנות תוכנית של כלכלת תמורת ביטחון, אחרת אנחנו סתם יושבים ומחכים כל פעם לסבב הבא. אתה יודע מה אני רוצה להגיד לך עכשיו על זה? נו. ממשלת השינוי. כן. היית שם. לא, זה בזמן הממשלה. אני מנהל על זה סדרה של דיונים מרתקים. כראש ממשלה? לא, כשר חוץ. כשר חוץ. כשר חוץ. אני מדבר על זה הרבה עם בנט, הוא איש טוב לחבוט איתו מצחים, להתווכח איתו. שמתווכח איתי. הוא אומר לי, תשמע, אי אפשר לחזק את הרשות. זה דיון מעניין. הוא לא מבשיל. אני מנהל, אני מציג את עיקרי התוכנית לשני אנשים, אחרי שהעברתי את זה גם מול שר הביטחון אז, שזה היה גנץ ובנט. אחד קוראים לו אנטוני בלינקן, הוא מזכיר המדינה האמריקאי, והשני נקרא לברוב, שהוא שר החוץ הרוסי. כי מעניין אותי לשמוע מה הם יחשבו על זה, ויש איתם דיאלוגים מעניינים סביב הנושא הזה. בשלב מסוים, אני מבקש מבני, ואנחנו עושים דיון גדול במשרד הביטחון. בסיוק, אגף מבצעים, חליבה, ראש אמן, רסן, שהיה מפקד המתפ"ש, כולם סביב השולחן, אני מציג להם את עיקרי התוכנית, ואנחנו מתחילים דיאלוג שאומר, צריך לדון בזה ברצינות, כי הדרך הנוכחית להסתכל על המציאות היא לא טובה. ואז הממשלה נופלת. ועידית סילמן עוברת צד, וניר אורבך, אתה יודע, דברים כאלה שאתה מסתכל עליהם אחורה, בתוך הטרגדיה החונקת שבתוכה אנחנו נמצאים עד עכשיו, נראים לך מטורפים ולא חשובים, או חלק מהטירוף שזה ששקענו בה לא חשוב והתעלמנו ממה שחשוב. אבל ממשלה נופלת זה ממשלה נופלת, בדיעבד אתה אומר, אם הייתי יכול להמשיך הלאה את הדיונים ואת מה שהתחלתי, יכול שהיינו במצב אחר? זו אמירה שמעצבנת מאוד את הימין, אבל בכל זאת שואלת אותך.
שתעצבנו. זה קרה במשמרת שלהם. זה שהניסיון הזה, שנשכח כולנו, מי היה בשלטון כשנרצחו 1,200 איש, כשנשים צעירות הלכו לרקוד בפסטיבל מוזיקה ונאנסו ונשרפו בחיים, וכשישובים שלמים נכבשו, אתם הייתם בשלטון, אתם אחראי, אין לנו שום כוונות לשכוח את זה, ואתם לא תצליחו להסיר מעצמכם אחריות. זה הדבר הזה שהזמן עובר והטירוף מתנרמל, אנחנו כולנו לאט לאט, את יודעת, אני מניח ובצדק שמתישהו בחצי שנה האחרונה אמרת לעצמך, טוב, פעם אחת אני חייבת ללכת למסעדה עם הילדים. אני אשב במקדונלדס, או איפה כי יש גבול כמה אני אחיה בתוך עננה של טירוף. וזה התנהגות נורמלית, רק המצב הוא לא נורמלי, והמצב הלא נורמלי זה שהאנשים האלה עדיין בשלטון במדינת ישראל, אחרי שזה קרה במשמרת שלהם. אני לא רוצה לחזור לטיעונים השחוקים של אוקיי, זה הזנחה של שנים, כל ממשלות ישראל, כולל אתכם, כולכם הייתם בתפקידים כאלה ואחרים, אבל אני כן רוצה, אני יודעת שאתה לא מקבל את זה, ואני כן רוצה לשאול אותך ברמה האישית, אתה הולך לישון בלילה, זה רק אתה עם עצמך, אין אף אחד, אתה אומר, יכול להיות שיכולתי לעשות משהו אחר, יש לך איזה חשבון נפש בימי הרפורמה הפרועים, בימים שאחרי, אני לא יודעת, משהו שאתה אומר, יכולתי לעשות אחרת. עצם הדיון הזה מרתיח אותי. למה? כי זה חלק מהניסיון להסיר את האחריות מהאנשים שאחראים. זה הרי כשאתה לא יודע מה בחיים פוליטיים, בטח החבורה הזו והמכונה מקיפה אותם. כשאתה לא יודע, אין לך מה לעשות, אתה אומר, אני לא יודע איך להתמודד עם הסיפור. הסיפור הוא זה לא בהכרח מוריד מהם, אבל יכול להיות שזה מושג רחב מאוד שלכולם יש מקום בתוכו. לא, זה לא מושג רחב. במינונים משתנים אולי. זה לא מושג רחב. החיים בפוליטיקה, עזבי בפוליטיקה, בדמוקרטיה יש עיקרון יסוד. עיקרון היסוד, זה מעניין שאין לו מילה עברית מדויקת, המילה האנגלית היא accountability. שזה קבלת אחריות. שזה השאלה מי אחראי, כי מי שאחראי הוא זה שנותן לדין וחשבון. מה שמדהים בדמוקרטיה לעומת כל שיטת משטר אחרת, זה שהאזרחים יותר חשובים מהשלטון, והשלטון אחראי לאזרחים, לא האזרחים לשלטון. אם המלחמה של רוסיה באוקראינה נכשלת, אז מבחינת פוטין, האזרחים לא היו מספיק טובים. אבל אז אני אגיד לך, בסדר, אני לא מסירה מנתניהו את האחריות, יכול להיות שבאמת, אבל משום שאתה פה ולא הוא, אז אני כן רוצה לשאול אותך, אנחנו עוברים שנים שאתה בקבינט, היית שר אוצר, הקמת את ממשלת השינוי, בסוף היה איזה תפקיד מיניסטריאלי, השאלה אם אתה אומר, זה לגמרי לא אני. אני אומר שעצם הדיון הוא חלק מניסיון להסיר אחריות, אבל יש את השאלה הקשה יותר. כי אם כבר, אז תשאלי אותי, אם אתה היית ראש ממשלה, אם אתה חושב שזה היה קורה, והתשובה היא לא. למה? מה היית יכול לשנות בזה? את ההתנהלות. בסוף, גם נפתלי וגם אני. ואת יודעת מה, גם שרון וגם אולמרט. וגם נתניהו, אפילו לא שנה או שנתיים, בעשור הראשון שבו הוא היה ראש ממשלה. כולנו התעוררנו מוקדם בבוקר. הדבר הראשון שרצינו, הבן אדם הראשון שרצינו לפגוש היה המזכיר הצבאי. הדבר הראשון שרצינו לראות, כשאתה ראש ממשלה, אפילו כשאתה שר חוצה עוד יותר כשאתה ראש ממשלה, בבוקר מכניסים לך תיק אור שחור, אני חושב שזה אור לא אמיתי, לטובת חובבי בעלי החיים. ובתוכו יש דוח המודיעין היומי, והוא הדבר הכי חשוב ביום שלך. 10 דקות, רבע שעה הראשונה, שבהם אתה יושב עם הקפה השני, כי הראשון שתית אותו איך שהתעוררת, אם אתה יושב עם הקפה השני, וקורא את הבסיס של התמצית של מה קורה ברמה המודיעינית, וזה מנהל אותך, וזה מנהל את יומך, וזה מנהל את הערנות שלך. זה גם מה שגורם לאנשים להתאהב בלשכה החשובה במדינה, כי אנשים מתארים את זה ממש כמו חיידק שאחר כך לא עוזב. אני לא יודע, אני מכיר את אלה שזה לא עזב אותם, אני לא, האובססיות שלי הם כאמור לחדים וילדים, ואני בן אדם נורמלי. אבל כן, בסוף, מה שקרה, קרה בגלל מערכת שלמה, אבל זה מתחיל מהראש שלה, שנרדמה. היא נרדמה, היא הייתה עסוקה בלנסות לפרק את בית המשפט העליון, בלריב עם שמאלנים בהפגנות, בכל מיני דברים. הם לא עסקו במה שחשוב.
והם סרבו להקשיב. היה פה, זה לא שלא היו התראות. את אומרת, וואו, זה מדהים, או לא אמרת, וואו, זאת אומרת, זה אכן התרעת שבועיים לפני עם חומר המודיעין. אני לא היחיד שהתריע. כל מערכת הביטחון צעדה לתוך לשכת ראש הממשלה, לחדר הקבינט, לחדר הממשלה, ואמרה, תקשיבו, אתם צריכים להבין שהביטחון הישראלי נפגע, אתם צריכים להבין שאויבינו מבינים שהחוסן הישראלי הוא כבר לא מה שהיה, ואתם לא יכולים להמשיך להתעלם מזה. אוקיי, אז אתה יודע מה, אז אפרופו החוסן, אני רוצה לשאול אותך, לחזור רגע לימי הרפורמה, שבאמת גרמו פה לאווירה מאוד מאוד קשה, ולשאול אותך על החלק שלך, בדיעבד, היית מאפשר שוב מצב של ראש ממשלה עם 6 מנדטים, ציבור גדול בישראל, זה לא עבר לו בגרון, מבחינתו זה דבר לא לגיטימי. גם אנשים שאולי תמכו בכם, זה דבר לא טוב, לא בריא. בדיעבד, הייתה פה ממשלה טובה, יעילה, מתפקדת, שמרה על הביטחון, שמרה על הכלכלה. נניח שזה נכון. במבחן התוצאה, זו הייתה ממשלה טובה, ואם זו הייתה ממשלה טובה. ואת יודעת מה? שוב, אני בכוונה לא מרפא מזה. עובדה היא שהממשלה הזו, הרי זה לא שאת שואלת את עצמך, האם החמאס רצה להרוג יהודים ב-2022. כן, הוא רצה להרוג יהודים גם ב-2022. והוא רצה להרוג יהודים כשאני הייתי ראש ממשלה, והוא רצה להרוג יהודים כשנפתלי היה ראש ממשלה, הוא רק חשב שהוא לא יוכל. והוא חשב שהוא לא יוכל, כי הייתה ממשלה מתפקדת, שעסקה קודם כל בביטחון. אבל מה שזה משדר, הרעיון הזה של ראש ממשלה עם 6 מנדטים, שכביכול, אני יכולה להבין שאתה מסיים את המשא ומתן עם בנט, ואתה ראש ממשלה, אתה זכית לתמיכה של העם, זה חלק מהעניין הדמוקרטי. פה הייתה תחושה של, אני אגיד את זה בלי לחבס את המילה, של קומבינה. יכול להיות, אני לא חושב שזה, תראי, זה במסגרת חוקי המשחק הדמוקרטי, זה בוודאי יותר לגיטימי מראש ממשלה נכון, עם זה כתבי קשר, אישום. אבל אולי טיפה מסריח. זה לא כמו ראש ממשלה עם כתבי אישום חמורים, שמתעסק בניסיון לרסק את מערכת המשפט ששופטת אותו במקום להיות ראש ממשלה. בכלל, זה נכון בחיים, וזה נכון עוד יותר בשלטון. אתה מתעסק בעיקר בברירות רעות. אני אגיד משהו על החיים בכלל, לטובת היום שבו נעמי נכדתי תקשיב לסבא שלה מדבר בפודקאסט. דילמות זה או בין רע לרע או בין טוב לטוב. אין דילמה בין רע לטוב. אם יש לך אפשרות רעה ואפשרות טובה, החלטנו כבר, נכון? דילמות זה רק בין רע לרע. היה לנו אפשרויות רעות, רק אפשרויות רעות, את יודעת מה, בכל המהלך שבו נולד בני חידו מ-2019 ואילך. היה לנו רק אפשרויות גרועות, ושיחקנו עם הקלפים הגרועים מאוד שהעולם חילק לנו, ושיחקנו איתם מצוין. כן? בדיעבד אתה מסתכל על מה זה היה טוב. הקמנו ממשלה טובה, אני חושב שיש היום, יש היום סנטימנט חזק, גם אצל אנשים שמאוד לא אהבו את הממשלה הזו, שאומרת, אבל תשמעו, לפחות היה תחושה שאתם קמים בבוקר לעבוד, ומתעסקים במה שחשוב. אני לא ממליץ על זה כשיטה. לא, היית חוזר על זה? שוב להמליך אדם עם 6 מנדטים, שעה שאתה המפלגה הגדולה, שקיבל את אמון העם במחנה. אני אגיד לך את זה הפוך. אם יש משפט שאני שונא, זה שמסבירים לי מה נתניהו היה עושה, אם הוא היה עכשיו ראש האופוזיציה, איך הוא היה שורף את ביתי עליי. התשובה הקבועה שלי על זה היא, כן, אבל אני לא רוצה להיות נתניהו, יש אחד כזה וגם זה יותר מדי בעיניי. כן, אבל השיעור הפרטי שלך מהאירוע עם בנט. אבל אני כן מאוד בעד נחישות. ופה הייתי צריך להקים ממשלה. הייתי צריך להקים ממשלה מ8 מפלגות. וזו הייתה הדרך היחידה להקים אותה. אז הלכתי והקמתי אותה, כי אני חושב שזה מה שצריך לעשות אם אפשר. לא אידיאלי. אני אשמח מאוד אם בפעם הבאה ליש עתיד יהיו 487 מנדטים, ונקים ממשלה שרק מאיר כהן יהיה כל השרים. אוקיי, עכשיו אני רוצה להתעכב על עוד משהו, כי דיברנו באמת על הקרע בעם ועל הרפורמה, ואתה יודע, כל צד שאתה תשאל אותו, בעצם כולם משוכנעים מאוד מאוד בעמדתם. צד אחד שחושב שאתם אלה שהובלתם לקרע, אתם המחנה שלך שבטוח שזה הצד השני שהוביל, ואני רוצה רגע להתעכב על מה שלדעתי יכולה להיות גם הסיבה למה שקרה. בסוף אנחנו מסתובבים פה בשנים האחרונות בפלונטר פוליטי שגורם לכך שממשלות קמות על מפלגות קצה. אתם עשיתם את זה עם רע"מ, שהיא מפלגת קצה משמאל, והם עשו את זה עם מפלגת קצה מימין, בן גביר. וזה גורם למצב שהרבה מאוד, שציבור גדול מאוד בישראל מרגיש לא מיוצג ואולי אפילו נבגד. יכול להיות שהרעיון הזה מיצא את עצמו, שממשלות לא יכולות יותר לקום בצורה הזו?
תראי, סתם אני רק בשביל הרקורד, רע"מ היא אולי מפלגת קצה, היא לא מפלגת שמאל. רע"מ היא מפלגה דתית. אבל היא כן קצה, היא מייצגת... לא, היא קצה במובן זה שזה היה פעם ראשונה שמפלגה ערבית הייתה חלק מהשלטון, אבל היא לא מפלגת שמאל. זה אי אפשר להגיד על התנועה האסלאמית שהיא שמאלנית, היא לא, היא דתית. זה הדבר הכי קרוב לש"ס מוסלמי. היא בחישוב הקר, היא חלק מגוש השמאל. יכול להיות, למרות שאני מזכיר שנתניהו ניהל איתם משא ומתן מאוד אינטנסיבי, כי הוא הבין אותם בתור ש"ס ערבי. אבל השאלה... אבל זה לא הייתה השאלה שלה. כן, בוודאי שהרעיון של מפלגות, של ממשלות, כשאני הקמתי את יש עתיד, לא היו מפלגות מרכז בישראל. ואני אגיד לך יותר מזה. במקור, המפלגה הכי קרובה אלינו אידיאולוגית, הייתה כנראה הליכוד. הליכוד המקורי, הליכוד שאומר אני מפלגה לאומית ליברלית. אז לא צריך לשכנע אותי שהתפיסה הלאומית ליברלית היא זו שצריכה להוביל את המדינה, והמרכזיות היא הדבר שצריך להוביל למדינה. אני ב-2013 הקמתי ממשלה עם נתניהו, ויצרתי אז את ברית האחים כדי להקים את הממשלה הזאת, וכדי שהמיינסטרים הישראלי יוביל אותה. אני מאוד מאמין בזה, אבל לא תמיד אפשר. כי הבוחרים הם מה שהם, יש פה, אין דבר מסוכן יותר מאשר העובדה שהקיצוניים שולטים בחיינו. אני בזה מסכים איתך לגמרי, ואת יודעת מה? אין דבר יותר מסוכן מאשר הנרמול שלהם. ההבדל בין זה שאנחנו עשינו ממשלה עם רע"מ, לבין זה שנתניהו עשה ממשלה עם בן גביר, זה שמנסור עבאס לא חושב שהוא יהיה אי פעם ראש ממשלת ישראל. בן גביר כן חושב שהוא יהיה ראש ממשלת ישראל. עדיין, אנחנו מדברים על מידת השפעה בתוך הרכב פוליטי, אבל אפשר להגיד שההבנה הזו שמת עליה וי? העניין הזה של להקים ממשלה עם מפלגה שלהרבה מאוד בציבור קשה איתה, זה מצא את עצמו. תראי, מה זה מצא את עצמו? תקים שוב ממשלה עם רע"מ? בוא נשאל את זה פשוט. אני לא מנוסה מדי בשביל לנהל הקמת ממשלות תיאורטיות. אני יכול להגיד לך, אגב, שמנסור היה שותף אחראי מאין כמותו. אני רוצה להזכיר לך את הדבר המדהים הזה שבשומר חומות הוא נסע ללוד לעזור לצבוע מחדש בית כנסת שנשרף. כן, אבל עזוב, זה מה שהוא מייצג בסוף. לא, אבל אני רוצה שנגיד... בעיני הימין. כן, אבל זה לא בעיני הימין. הימין הישראלי תמיד כיבד את המיעוט הערבי. יש היום משהו שחדר למיינסטרים שאומר, אנחנו פוסלים אנשים כי הם ערבים. זה שנאה גלויה לאנשים בגלל מה שהם. ואני חושב שיהודים לא יכולים להרשות לעצמם להתנהג ככה או לדבר ככה או לחשוב ככה, כי אנחנו הקורבנות הכי גדולים בהיסטוריה האנושית של זה ששונאים אותך, לא בגלל משהו שעשית, לא בגלל משהו שאמרת, אלא בגלל מה שאתה. אז מבחינתך זה עדיין לגיטימי? השאלה היא, אני אומר שוב, אם יש מישהו בעולם שאומר, אני מקבל את הקיום של ישראל כמדינה יהודית, אני קורא לשמור על חוק, אני תמיד, אני מנהל משא ומתן אחרי בחירות, גם עם הליכוד וגם עם לפיד, להגיד שאני פוסל אותו רק כי הוא ערבי, זה בעיניי מעשה לא מוסרי. הבעיה שלי עם בן גביר זה לא שהוא יהודי. אין לי בעיה עם יהודים, אני יהודי. הבעיה שלי עם בן גביר זה שזה תנועה של נאו-פשיסטית, מסוכנת, שלא צריכה להיות חלק משום שלטון במדינת ישראל. טוב, לצערי הזמן שלנו הולך ומתקצר, ואני כן בכל זאת רוצה לגעת, אפרופו השיחה הזו שלנו, שנוגעת בבעיות של החברה ובכל מה שנפיץ בה, להתייחס ליחסי האהבה-שנאה שיש לחברה החרדית איתך. כן. ידעת איתם עליות ומורדות, צריך להגיד. גם היום, אני לא יודעת עד הסוף להגדיר את מערכת היחסים הזאת. אני אנסה. אני מתראיין יותר ממה שהגיוני בתקשורת חרדית. הרי לא יהיה לי כנראה מנדטים של חרדים שאומרים אנחנו חייבים להצביע. צריך להגיד לטובת גם מאזיננו שאני רואה אותך מיודד עם גפני למשל. בהחלט. היה שם איזה ביקור ביום ההולדת שלו לדעתי, שהגעת. ביום הולדת, וזו הזדמנות להתנצל כי הוא חיפש אותי לברך אותי על הנכדה ולא הספקתי לחזור אליו. אני אחזור אליו. והרבה הוא איש ראוי, ועם בוסו אנחנו עובדים טוב, זה כל שרים חרדים. אני מתמודד עם משהו, ולא תמיד יש לי תשובה טובה לגביו. יש לי ויכוח עם החברה החרדית על נושא הגיוס והיציאה לעבודה. הוא ויכוח אידיאולוגי, הוא ויכוח עקרוני, הוא ויכוח על, יותר מכל דבר אחר, על ניתוח הנתונים של העתיד. על השאלה איך ייראה עתידנו. יש לנו מצב שבו אין לנו מספיק חיילים לצבא, ואין
אין לנו מספיק כלכלה בשביל לתמוך בציבור כל כך גדול, אם הוא לא יהיה חלק משוק העבודה. אלה הנתונים, אפשר לקיים עליהם כל מיני סוגים של דיונים. היות וזה לא דיון נוח להם, כי הם לא יודעים מה לענות על השאלה שאנחנו אומרים, תקשיבו, יורים בנו ואין לנו מספיק חיילים, אנחנו צריכים את הצעירים, אפילו לא אומרים את כולם. יש לכם 2/3, זה נתון שאתם מכירים בו, 2/3 מהצעירים שיושבים בישיבות, הם לא גאונים שלומדים תורה, אלא הם נתקעו שם, בואו, אנחנו צריכים אותם בצבא, אין לא יודעים מה לענות על זה. אז התשובה הכי קלה זה לפיד שונא חרדים. לא, אבל אני אגיד לך יותר מזה, כי יש עוד כל מיני אנשים שמחזיקים בדעה שלך במערכת הפוליטית, אבל הם, לתפיסתי, מסתכלים עליך ואתה מייצג משהו שהם לא, שהם סולדים ממנו, נניח. אני אגיד לך מה, לא יודע אם סולדים או מפחדים, הם קצת רואים את אבא שלי. יכול להיות. והיות ואני אהבתי מאוד את אבא שלי, אז לא בא לי להגיד להם, לא, תשמעו, אני לא אבא שלי. הוא מספיק... יכול להיות שזה העניין? שזה מקור... זה חלק מזה, אני לא יכול להגיד, אני לא... חצי, ככל הידוע לי מדעית, חצי מה-DNA שלי זה ממנו, אז אני לא אתכחש לו. אבל אני אומר, זה בעיקר אזור הנוחות של הפוליטיקה החרדית. כי החרדים הצעירים שאני פוגש, אני מסקרן אותם יותר ממרגיז אותם. אבל אזור הנוחות של הפוליטיקה החרדית, זה שונאים אותנו. אנטישמיות. אתה אומר להם, מה אנטישמיות? מה אני? מה עשיתי? אני עושה קידוש ביום שישי. איך הגעתם לאנטישמיות? תראי שיהיו לך המון תגובות לזה שאמרתי עכשיו שאני עושה קידוש ביום שישי, של אנשים שיגידו, תבדקי איתו אם זה באמת הוא התכוון. כן, באמת התכוונתי. ויש לי מזוזה בבית. תרגיעו את כל הטירופים. העובדתית, הבעיה המרכזית ביחסים שלי עם המפלגות החרדיות זה שהם לא רוצים לקיים איתי את הדיון שאני רוצה לקיים איתם. אבל לא תהיה ברירה כי המציאות חזקה מהם וממני. אוקיי. טוב, לקראת סיום אני רוצה לשאול אותך עד כמה הופתעת מהעובדה ש29 קולות בלבד הפרידו בינך ובין רם בן ברק. איך אתה ברגע הזה שמבשרים לך עד כמה הפער הוא קטן, אתה אומר לעצמך, מה, הייתי שענן? לא, תראי, אתם הופתעתם. מאוד. אני לא. עכשיו אני אסביר למה אתם מופתעתם ולמה אני... אבל אז המפלגה, בסוף המפלגה היא אתה היא המפלגה. אנחנו כולנו חששנו ממצב של 95% מול 5. כי, אני אגיד למה. כי אתם, זה לא פייר להגיד אתם לאף אחד. אבל אתם, התקשורת הפוליטית, לא היה את מה שאתם מכירים. אנשים, העין הולכת, אפרופו תחילת שיחתנו, הולכת תמיד, המוח האנושי בנוי על מה שהוא מכיר. לא היה קבלני קולות למפקדי ארגזים. לא רבנו, לא אכפשנו, לא שיקרנו. אני גם הכרתי אותך ביום הבחירות, שאתה פרסמת מודעה, שעל המודעה היה גם את הפתק של רם בן ברק, וגם את הפתק שלך, ואני אמרתי, איזה מועמד שם את הפתק של יריבו על המודעה? מפני שהוא לא יריבי. הוא איש בכיר במפלגה, הוא אדם שאמר, אני מציע גם את עצמי למועמדות, שהציג את היתרונות שלו, כמו שאני הצגתי את היתרונות שלי, ובכלל הוויכוח היה במקום אחר. הוויכוח בתוך הוועידה היה על השאלה אם יהיה או לא יהיה פריימריז לרשימה. זה הדיון על המבנה של יש עתיד בשנים הקרובות. אבל אני חייבת להתעכב על זה רגע. זה לא היה חסר הרבה שהדבר הזה היה יוצא משליטה, אתה היית מאבד את המפלגה ומה אז? אז טוב שניצחתי, ואני רוצה להגיד לך מה היה קורה, את יודעת מה היה קורה אם רם היה מנצח? הייתי מתגייס לקמפיין וקורא לאזרחי ישראל להצביע בעדו. כמו שהוא אחרי הדבר הראשון שהוא אמר ברעיון... זה מה שהיה קורה? כן. כמו שהוא מיד אחרי הבחירות, קם ואמר, אני אומר לכם יופי, בחירות זה מאחורינו, ועכשיו התפקיד שלנו זה לוודא שלפיד יהיה ראש הממשלה הבא. כאלה אנחנו. זה היה דווקא הזדמנות להיזכר איזה קבוצה מלהיבה זאת יש עתיד הזאת, ואיזה שינוי מדהים היא עשתה בפוליטיקה אבל הישראלית. בפעם הבאה תעבוד יותר קשה, אפשר להגיד את זה? עבדתי קשה, אני אומר שוב... לא, אתה לא עבדת קשה ב-52%. יכול להיות, אבל כמה תלונות יכולות להיות לזה שניצח? אוקיי. יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, תודה רבה על השיחה. תודה רבה.